commander of the Israeli Air Force in the 72 years since the establishment of the State of Israel. I bow my head and clearly remember what happened here. מישהו העלה על דעתו שחיל האוויר הישראלי וחיל האוויר הגרמני יעשו יחד? וככה נראיתי שהשתחררתי מהמחנות, הייתי בן 17. אנחנו היינו משפחה רגילה, נורמלית, שחיו בליטא מאות בשנים. היינו שלושה אחים בבית, אבא, אימא. ביום שהפציצו את העיר קובנה, זה היה ב-4 לפנות בוקר. אבא שלי היה מתנדב במכבי אש. פרצו שריפות, הוא רץ למכבי אש, ואחרי כמה שעות הוא בא הביתה ואמר לאמא שלי, יש מלחמה. אני הייתי ב-13 ובגטו הייתי 3 שנים. זה היה הכניסה השער של הגטו בקובנה. אנחנו ידענו שהגטו ייסגר ב-15 לאוגוסט. איך החיים יהיו בגטו בכלל? איפה אנשים יקנו? חנויות לא היו. ידענו שמסביב לגטו יש כפרים קטנים. חשבו שלפני שהגטו נסגר ישלחו ילדים לקנות, כי בשביל מבוגרים זה מסוכן. 26 ילדים כאלו נתפסו על ידי הנאצים. הרגו אותם באותו יום. ביניהם היה גם האח שלי. אלו נינים שלי. אם הם היו אז שם, מה היה הגורל שלהם? ערב אחד הייתה פקודה, למחרת ב-6 בבוקר. כולם חייבים לעזוב את הבתים שלהם. היו בערך 28,000 איש באותו זמן בגטו בחיים. מי שיישאר בבית, ימצאו אותו בבית, יראו בו. זאת הייתה הפקודה. באותו יום הוציאו מהגטו קרוב ל-10,000 איש. גברים, נשים וילדים ירו בכולם. זאת אימא, זה אבא וזה סבא. שרגו את סבא שלי, הוא היה בן 60. הגטו שלנו היה קיים עד יולי 44. אנחנו עוד היינו עם אבא ואימא והאח הקטן שלי. חלק הביאו לרכבת בקרונות בהמות כאלו, ואנחנו עלינו על מין אונייה כזאת, אונייה קטנה, ונסענו מקובנה עד לדנציג, זה בפולניה. הגענו בלילה, הביאו אותנו דרך יער, די למקום, לא ידענו איפה אנחנו, והביאו אותנו לתוך המחנה. יום אחד מהמפקד לקחו אותנו לשער. אני הלכתי עם אבא. ואבא שלי חשב שאני עוד ילד קטן, אז הוא החזיק את היד שלי. זאת הייתה שגיאה. כי זה שעשה את הסלקציה ליד השער, ראה שאנחנו יחד. אז הוא אמר לאבא שלי ללכת עם כל הקבוצה, ואותי הוא שלח בחזרה למחנה. האימא שלי עוד הייתה שם. עם האח הקטן תקופה מסוימת. עד שבוקר אחד ראיתי קבוצה של נשים עם ילדים קטנים, זה היה 5 בבוקר. זה היה 26 ליולי 44. באותו יום הרגו אותם באושוויץ. ב-20 ליולי 44 היה אטנטט על היטלר שלא הצליח. אם זה היה מצליח, האימא שלי הייתה בחיים. אני נשארתי עוד במחנה, אבל לא הרבה זמן. בדקו אותם במגרש המסדרים, מי עוד יש לו כוח. ואז הוציאו 650 איש. הובילו אותנו לתחנת רכבת, אני לא יודע כמה ימים נסענו. איזשהו לילה הגענו לאיזשהו מקום, נובר, ישנו ביער, על אדמה ככה, ובבוקר אמרו לנו, פה תבנו את המחנה שלכם.
איך נראה יום אחד במחנה כזה? רק כדוגמה. להתרחץ, זה לא היה על סדר היום. הכינים אכלו אותם. אוכל, כל היום, אפס. כלום. יום עבודה היה 12 שעות. אנחנו עשינו הליכה של 24 שעות, ולמחרת בבוקר הגענו לדחאו, למחנה הראשי. בדחאו עצמה. בין שנת 33 ו-45 מתו 40,000 אסירים. במחנה הראשי הם הביאו את כל מחנות, רוב מחנות החוץ. נשארנו שם לילה לישון, ואז הוציאו אותנו שוב פעם למצעד. מה שנקרא מצעד המוות של דחאו. זה לקח בערך 8-9 ימים ולילות של הליכה. בלי אוכל. בלי מים. אכלנו לפעמים דשא. מי שלא יכול היה ללכת, חטף כדור. אני לא יודע כמה אלפים לא הגיעו. נשארנו שם לישון, ולמחרת בבוקר שקמנו, הגרמנים לא היו. שני למים. 45. ואיזה כמה חודשים אחרי השחרור, פתאום קראו לי, מחפשים אותך. וזה היה אבא שלי. היו לי הרבה הפתעות בחיים, אבל מה שאני חוויתי היום, את זה עוד לא חלמתי בחלום הכי יפה שלי. זה היה בשבילי ההיילייט, בגיל 92, ולראות את המטס של חיל האוויר הישראלי מעל דחאו. Never again. חלומות לפעמים מתגשמים. אחד הימים המרגשים בחיים שלי.